דימונה, בוקר טוב קהל קדוש. אני רגיל להגיד בדרך כלל ערב טוב קהל קדוש, אבל היום אני חושב שזו פעם ראשונה שלי שאני בשיעור מצולם בבוקר, ועוד בקור האטומי פה דימונה. באמת באמת בוקר טוב קהל קדוש, שיהיה מזל טוב לחתן הבר מצווה שר בן רבקה, שהקדוש ברוך הוא יגדל אותך ויגדלו אורך אותך ואתה את עצמך מהיום הזה, שאתה אחראי על עצמך, לתורה, למצוות, בעזרת השם, לחופה ולמעשים טובים, אמן ואמן. אי אפשר להגיד, לבריתו כבר נכנס של אברהם אבינו, עכשיו השתבח שמו לעד. קהל קדוש, דימונה, קודם כל אני נרגש להגיע לכאן, לעשות 3 שעות נסיעה לדימונה לבוקר, בוינה, זה באמת באמת מסירות נפש. על אחת כמה וכמה ככה לבוא למשפחה מהקהילה ההודית, שבאמת היא קהילה מאוד יקרה לי, בכל מקום שאני נמצא בארץ, אין בקריית גת, אין בדימונה, יש פה את הבחור של ישי, הוא כרגע נמצא פה, שבאמת מהקהילה שאנשים מיוחדים, זו קהילה של אנשים ממש ממש באמת מיוחדים, ואני שמח שבאמת באמת באמת אני נמצא כחלק מהקהילה הזו פה בבר מצווה, בשיעור תורה, מיד אחרי העלייה לתורה, מיד אחרי הסעודה, שאמרתי לרבי אברהם, תראה איזה יופי, הוא עיר את עיניי להגיד לי, זה בדיוק כמו שפעם עשו אבותינו. עלו לתורה, עשו סעודה לחיים טובים ולשלום. בלי כל הריקודי עם וריקודי חרטה וכל ההקפצות וקפיצות ודילוגים וכל המיותר הזה. באמת, שולחן בן פורת יוסף. אמרנו בן פורת יוסף, לא חסר היה בו כלום. מהקינוחים והממתקים, ואם לא הייתי מתבייש, חצי שולחן הייתי לוקח איתי, תאמינו לי. אז באמת, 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 אשריכם ההורים, שכל כך, כל כך באמת עשיתם הכל בקדושה ובטהרה, ודבר נדיר, שלהזמין שיעור תורה בבוקר, אני 7 שנים קיים הארגון שלי, 7 שנים אני דורש ברבים, לא זכור לי, והייתי בבקרים של בר מצווה, לא זכור לי בר מצווה, שהזמינו שיעור תורה לבוקר, ועוד במקום כל כך מרוחק כמו דימונה. קהל קדוש, התבקשתי הבוקר, צריך את רגע להגיד הבוקר ולא הערב, לדבר על נושא מסוים. ואני כהרגלי, לא רק שאני אוהב לבוא לכל מקום שמזמינים אותי, אלא גם לתת את הפריבילגיה לדבר על נושא שרוצים שידבר עליו. וגם כאן ככה, התבקשתי לדבר על נושא מסוים. אני חושב שזה לא רק שהתבקשתי, אלא דבר שהוא נצרך, גם אם לא היו מבקשים ממני לדבר, אנשים הייתי מדבר על הנושא הזה. כי זה נושא שלצערי תופס אותנו בדור האחרון הזה, כמעט בכל בית. נכון, יגידו לי, אצלי זה לא ככה. אני יכול להגיד, אצלי זה לא ככה. אבל לצערי, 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 מהלך הרוח של מה שקורה היום בחוץ, הימים שאני עובר עם אנשים, אני יושב היום עם איזשהו, אנחנו עושים איזשהו קמפיין מסוים, עם איזו חברה מסוימת, ואני מסתכל אחורה 7 שנים על המסות של מה שעברנו ב7 שנים. נכון, זה נראה קשה, זה לפעמים אתה אומר, וואו, כאילו, עברנו את זה, ופתאום אתה מסתכל, מה עברנו, איפה היינו? במאות שיעורים, על אלפי מקומות. ופתאום אתה נזכר באנשים שפגשת, בסיפורים ששמעת, ואתה אומר, טוב, 7 שנים עברנו, 7 שנים קדימה, מה? אתה נזכר בסיפורים בתוך המשפחה מזעזעים. אתה נזכר בהורים בוכים על מה שעוברים הילדים שלהם האחים. אתה רואה דברים שאתה אומר לעצמך, כאילו, בואי נא. רבותיי, דם זה לא מים. מים זה מים, אבל דם זה דם. בואו רגע, לא נשכח, ולצערי היום, כמו שאומר מרן החפץ חיים, עולם הפוך נראה. נראה שחברים נאמנים יותר מאחים. החברים יותר תומכים, אחים עוזבים. חברים מבינים, אחים שוברים. זאת אומרת, מה שפעם היה ברור לנו שאח זה אח. זאת אומרת, רבותיי, בואו נלמד כולנו, גם המבוגרים שכאן, גם הצעירים שמתחילים את החיים כאן. אנחנו היום בבר מצווה ואני שואל את עצמי שאלה, הרי מה הקשר בין אחים לבר מצווה? ויש קשר ענק. בבר המצווה ילד מניח זוג תפילין. אחד שעל הראש, אחד שעל היד. הראש כנגד המוח, כנגד השכל, ועל היד כנגד הלב.
ואני אומר לעצמי, אנחנו פעם חשבנו רגע, למה דווקא בשתי האיברים האלה? הרי כל המלחמה שיש אצל האדם, היא מלחמה בין המוח ללב. אני אוהב אותה, אבל היא לא בשבילי. אני יודע שאני צודק, אבל אני מרחם עליו. כאילו כל המלחמה שלנו, אבא יקר, כל המלחמה בעולם, זה בין שתי המקומות שמונחים עליהם תפילין. כנגד המוח וכנגד הלב. אני בא להרבה מקומות ואני רואה כמה אנשים, כמה אחים בוכים, מה אחים עשו לי. ואני תמיד נזכר בסיפור יוסף ואחיו. ואני רוצה להגיד לכם שמה שרבי אברהם פה ברכב חידש לי וחידד לי, שככה כתוב בנביא עמוס ב' ואב, כה אמר השם על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שתדעו כלל, כלל גדול בחיים. אם יש דבר שהקדוש ברוך הוא לא יכול למחול עליו, אם יש דבר בחיים שהקדוש ברוך הוא לא יכול להשיב, אם יש דבר בחיים שהקדוש ברוך הוא קשה לו איתו, הוא קורא לזה פשע ישראל, זה שאח מוכר אח. זה שאח עוזב אח. שאח לא נאמן לאח. שאח בוגד באח. שאח משפיל אח. שאח לא תומך באח. אם יש דבר, אומר הנביא עמוס ב' ו', שהקדוש ברוך הוא לא ישיבנו, אני לא מוכל על זה. זה דבר שאני לא מוכל עליו. זה אם מכרת את האח שלך. אומרים רבותינו, אומר אדמור מקומרנה, שללמוד את הספרים שלו זה להתענג, אומר דע לך, אם תראה אדם מצליח, דע לך שנאמן לאחיו הוא. אם ראית אח מהאחים מצליח, דע לך שסיבת ההצלחה שלו, שיש לו לב לאחים שלו. אם ראית אדם בכל המשפחה מוצלח, בן בכור, בן קטן, בן גדול, בן באמצע, אם ראית בו הצלחה, כי יש לו נאמנות לאח שלו. אחי וראי, אומר הקדוש ברוך הוא. מי זה אח ורע? מי שנאמן לאחיו, לרעים שלו, לחברים שלו. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. אתם יודעים כמה סכסוכים בין אחים? כמה אי הבנות? כמה פגיעות? ולצערי מי שסובל מזה זה אבא ואמא. ההורים יושבים בוכים. ההורים יושבים שבתות, שולחן שבת, התארחה כל השבוע. והיא יושבת מסכנה ובוכה. כי יש שם ילד או כמה ילדים שפשוט לא מסתדרים. אני במקרים כאלה אומר תמיד להורים, שחררו. לא חייבים להיפגש. עדיף עם אח רחוק ושכן קרוב. מאשר להיות קרובים ושונים. עדיף להיות רחוקים ואוהבים. כל הסיבות שהייתי בשלום בית בין אחים, רוב הסיבות, לא אגיד כל, רוב הסיבות זה או קינה או כספים. או הקינה שנכנסה לאח כלפי אחיו, או הכספים, או לא עלינו, לא עלינו, האישה שם סכסכה או אמרה או עשתה, אבל רוב הסכסוכים זה כספים וקינה בין אחים. אני אמרתי את זה בהרבה מקומות שלי. וגם לאחרונה יצאתי משיעור בפתח תקווה. אלי חד פעמי, אלי חדד, הזמין שיעור אצלו שנקרא דוגמה אישית. שיעור מדהים למי שרוצה לראות את זה. מי שירצה יכול לכתוב את השם שלנו, דוגמה אישית. שיעור שדרשתי אותו לפני חודש בערך ימים. בצאתי מהשיעור יצא אליי בחור, אחד מארבעה אחים בפתח תקווה, שהוא מאוד אוהב את השיעורים שלי, הם באים כמעט כולם לשיעורים שלי. הוא אומר לי, הרב, אני מוכן לשלם כל סכום, כל סכום. רק בוא תעזור לי בין האחים שלי. יש לי אח גדול, אח בכור, יושב בבית בוכה יום יום פגוע מאח שלי האמצעי. בבקשה, אני אשלם כל סכום, תבוא תעשה שלום. זה כבר לא בשביל האחים כמו בשביל ההורים. אמא שלי בת 70, מרגישה 120. אבא שלי בן 70, מרגיש 240. ההורים שלי יש להם
משאלת לב אחת, שיש שלום בין האחים. אתם יודעים, סיכמנו להיפגש ביום מסוים ונפגשנו, הגעתי לשם בסביבות השעה, אם אני לא טועה, 7, מי שסגר את הפגישה זה אילן חנימו ואחד הצלמים שלי. הגעתי לשם כמובן לבד, בשביל לא לבייש אף אחד מהצדדים. פגשתי את שתי האחים, נכנסתי לביתו של האח הבכור. ישב אדם עם לב גדול, פגוע, דמעות בעיניים. אדם בן 52. אדם שאומר לי, אני אח הבכור. כל מילה שאני אומר, הוא אומר מילה כנגדי. כל מילה שאני מוציא, הוא מוציא מילה בגנותי. כל מעשה שאני עושה, משהו לא בסדר אצלי. וזה לא יום, יומיים. זה לא שנה, שנתיים. זה מאז שהוא נולד ואני קיים, בן אדם הזה פשוט לא יכול לראות אותי. אז אמרתי לו, אבל בטח מחלת לו, בטח תמחל לו למען ההורים. לא, הוא אומר, גם למענם אני כבר לא יכול למחול. ואז יצא אשתו. יש אשת חיל, מי ימצא? אשת חיל אמיתית. אומרת הרב, הוא עוד רגע מקבל דום לב. בן אדם הזה עובד, קורע את עצמו יום ולילה. לא עשרה לאף אחד. רק עוזר ותומך ונותן וקונה ומשבח, וממה שאין לו, נותן לאחרים. ולא יכול להיות שכל פעם הוא ייפגע ויושפל ויבזו אותו ולא יתמכו בו, או ככה יפגעו בו. אפילו לי כואב עליו. ראיתי שאין עם מי לדבר. הבנתי אותו. אבל אתם יודעים, כמו התפילין, המוח גובר על הלב, וזה חשוב מאוד. בזוגות התפילין, החשוב בתפילין, זה תפילין של ראש. אבל אנחנו מתחילים קודם כל מתפילין של יד. ומה אנחנו עושים על תפילין של יד? אנחנו קושרים אותם על היד. אחד הדברים במוסר שלומדים מתוך ההלכה בשולחן ערוך, בהלכות תפילין, זה שבשביל להכניס לבן אדם לחשוב אחרת, קודם כל בוא נחדור ללב שלו ונקשור אותו אלינו בלב. אז ישבתי איתו. ואמרתי לו, אהוב שלי, אח בכור ויקר, אני רוצה להגיד לך משהו קטן. בוא בינינו, גם אם תמחל אני מאמין שתיפגע עוד פעם. וגם אם תסלח לו אני מאמין שיפגע בך עוד פעם. אני אומר לך מניסיון גדול מאוד עם אנשים, תמחל, תסלח ותצפה לפגיעה נוספת. לא, אני לא יכול יותר. אמרתי לו, בסדר? לא בשבילך, בשביל ההורים שלך. לא, אני לא מסוגל יותר. בשביל אבא ואמא. לא, לא. אני לא מבין למה באת, אני מכבד אותך, אבל למה באת? אמרתי, אני רוצה לספר לך משהו. הייתה לי סיטואציה בחיים, שאמא נפטרה, קיבלה דום לב בתוך השינה. ואתה יודע איך היא הרגישה שזה מה שיקרה לה, אירוע מוחי, דום לב, מחלת סרטן. היא השאירה פתק לילדים, שאני יכולה להישבע שאם הייתם בשלום, הייתי חי עוד כמה שנים. אמרתי, אתה יודע מה קרה לילדים האלה שקראו את הפתק הזה? הם אמרו, איזה מטומטמים אנחנו שלא הסתדרנו ולא מחלנו. אם היינו מוכלים ומסתדרים, לא היינו יושבים 7. על אמא כל כך טובה שנתנה לנו חיים שלמים. אמרתי לו, צדיק, אני לא מבקש לך הרבה. רק תראה בעיניים את אמא שלך, את אבא שלך. תמחל, תסלח, תכבד. לא חייב להתקרב, לא חייב להיפגש. תעשה נחת להורים האלה. תחשוב שמחר אמא נפטרת. יהיה לך קשה? אמר לי, מאוד. אבא שלך ייפגע, יהיה לך קשה? אמר לי, מאוד. אמר לי, תחשוב שאם עכשיו אתה מוכל, אתה מחיה, אתה לא ממית. אתה משאיר אותם, אתה לא קובר אותם. לא שווה. אתם יודעים, אחי יקר, הסתכלתי עליו. ישב אח אחד לידי בשולחן, הוא מולי, ואח השלישי ישב בספה, והאישה פה בצד, שתומכת וגף של הבעל.
הוא הזיל דמעות בגיל כל כך מבוגר לראות גבר בוכה, זה לא פשוט. מה לי אני אחשוב על זה? אתם יודעים, אני הייתי בארצות הברית. אחים בדם, אחים. הם שלושה בנים ובת אחת. אנשים מאוד מאוד מוכרים. מאוד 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 אנשי חסד. היה להם עסק אחד משותף. הסתכסכו, התפרקו. יש לי בחור שעבר לגור בארץ, בראשון לציון. האח הכי חבר שלו בניו יורק, הכי חבר שלו. עשה איתו עסקים אחרי שנים של חברות והאחים הכי טובים. היום הם אויבים הכי ענקיים. אני מסתובב בין אנשים ואני אומר, בואי נה, מה קרה לנו? איזה דור הגענו? פעם אח ואח זה היה ברור שאנחנו דם. אנחנו יושבים שבעה אחד על השני. מצוות יבום, רק אח יכול לעשות לאח. זאת אומרת, אם אתה רוצה, אחרי שתיפטר ולא הספקת להביא ילדים, אם אתה תרצה לחזור בגלגול בתור ילד, רק אח שלך יכול לעשות את המצווה הזאת, זאת מצוות יבום. הרי אם אח התחתן עם אישה מסוימת, אחר התחתן עם אישה מסוימת, ונפטר האח הזה, נפטר הבחור הזה, והאישה נשארת ללא ילדים, יש מצוות יבום. בא אח שלו ועושה את המעשה, ומהעיבור שהוא מעבר את אשתו של אחיו שנפטר, הילד שנמצא בבטן שלה זה נשמת אחיו. זה חבר לא יכול לעשות, זה רק אח. אנשים יצאו מאותו בטן, מאותו זרע, ונהיו אויבים אחד של השני. אז יש לך דעה שונה, אז יש לך מחשבה שונה, יש לך השקפה שונה, אתה חושב אחרת, מבין אחרת, חזרת בתשובה, הוא חזר בשאלה, הוא חזר גם בתשובה והוא גם בתשובה, והוא כהשקפה, זה הרב שלו וזה הרב... מלחמות! ערב שבת נהיה סדום ועמורה, ערב שבת נהיה גוג ומגוג. כאילו בואי נה, בשביל זה יש אחים. בשביל זה יש אחים. אח אמור להיות התמיכה הכי חזקה של אח שלו. אח אמור להיות התומך הכי חזק של אח שלו. יש לי מישהו בארגון שממש מתחזק, אבל עדיין יש לו איזה משהו שהוא כן רואה סרטים. והוא אומר לי, הרב, אני רואה סרטים עם משמעות בחיים. אין סרט שאני רואה סתם, אקשן, מכות, ריבים, דם, כספים, פשע, לא. שאני רואה סרטים זה איזה דרמה מרגשת, תובנות לחיים. והוא סיפר על איזה סרט מסוים שהוא ראה לפני 3-4 שנים, סרט שנקרא פלא, או פלא, משהו כזה, עם איזה ילד עם כסדה, או שהיה לו פנים מנותחות, נולד לו משהו כזה. מכירים את הסרט? שריכם. צדיקים. הוא אומר, בסרט הזה, מי שבסופו של דבר הרים אותו, אחרי שההורים שלו, אני לא בקיא כל כך גדול, אבל ההורים שלו תמכו בו ונתנו לו גב, אבל מי שבסופו של דבר זה ששימח אותו ותמך בו והרים אותו והבין אותו, זה הייתה אחות שלו. זאת אומרת, אם לא הייתה את האחות הזו, יכול להיות שהוא היה נאבד בדרך. יכול להיות שהוא בסוף לא היה מגיע למצב שהוא קיבל איזה פרס או זכה מקום ראשון במשהו. זאת אומרת, בסופו של דבר אותו ילד שנולד עם בום רציני, כביכול איזה משהו שהוא פנים או ניתוח או קרוע או משהו, אותו ילד שהיה נראה לא נורמלי, והשפילו אותו וביזו אותו וזרקו עליו, אותו ילד בסופו של דבר זכה בפרס במקום ראשון של משהו, מצטיין השנה או משהו השנה או לא יודע מה, בזכות זה שמישהו תמך בו. וברגעים הכי קשים, מי תמך בו? אח שלו, דם שלו. מה נהיה איתנו? אני אומר לאנשים, באים אליי אחים, אתם רוצים שער אחים? אל תעשו עסקים ביחד. אל תעשו דברים בשותפות. אל תעשו דברים ביחד שקשורים לכספים.
ואם אתה יודע שיש איזשהו משהו שאתם מתעסקים באיזה אותו, אל תעשו את זה. יש לי בחור, סקן, בכי בכה לי. אומר לי, אני עובד באיזשהו רופא, רפואה. רפואה, שנים, אני כבר שנים רופא בכיר, אני מצליח. אומר, אני רופא מצליח. וקם איזה רופא שממש מקנה לי, שפעם היינו ביחד, עובדים באותו מקום, אצל אותו בעל הבית, ואני המשכתי והוא המשיך, ואני ממש הצלחתי, ויש לי מלא לקוחות, מתים עליי. והוא שלא כל כך אוהבים אותו, פשוט פירק אותי. המציא עליי שמועות שאני רופא שהתעודה שלי מזויפת, שאני מתעסק בעניינים שאסורים עם נשים וילדים. והוא אומר, פשוט פירק אותי. נשארתי כמעט בלי לקוחות. גמר את הפרנסה שלי. אמרתי לו, בא, זה כואב? הוא אומר, לא, זה לא מעניין אותי. הסיפור הזה שהוא פגע בי לא מעניין אותי. הוא אומר, מעניין אותי שאח שלי משבח אותו. הוא אומר, איזה רופא טוב הוא. איזה רופא חזק הוא. הוא הרופא הכי טוב בארץ. הוא מעלל אותו, הוא מפרסם אותו. הוא משבח אותו. הוא אומר, מי משבח את האויב שלי? אח שלי. זה אח. זה אח. לרופא הנפגע יש חברים. אמרו לו, בוא ניכנס בו, נדרוס אותו, נהרוג אותו, נקצ'מץ' אותו. חברים, אני מכיר אותם שבוע, שבועיים, קליינטים, בוא נפרק אותו. פציינטים, בוא נפגע בו. הוא אומר, ואח שלי, שהכל בחינם עשיתי לו, שתמכתי בו, שעזרתי לו, שנתתי לו, שנלחמתי עליו, שהילדים שלו זה הילדים שלי, החוסר שלו זה החוסר שלי. הוא תומך בזה שפגע בי. הוא עוד מפרסם את זה שפגע בי. הוא אומר שהוא הרופא המספר אחד בארץ. מה שהוא אומר, אולי פה הוא טעה, אבל בדרך כלל הוא רופא תותח, הוא צודק בהכל. הוא מומחה. זה אח? הוא אומר, אני לא נפגע מזה שדיבר עליי. אני נפגע מזה שאחי תומך במי שמדבר עליי. רבותיי, אחים, דם זה לא מים. דימונה. אני מכיר אחים שנים, כל החיים שלהם ביחד. אצלנו באזור שאני גר, מהעדה שלי. אחים שאי אפשר להפריד ביניהם, זה עובדים ביחד, שותים ביחד, אוכלים ביחד, חוץ מללכת לישון ביחד, הכל ביחד. היום הם האויבים הכי גדולים, לא מדברים. לפעמים אני בא להורים, אני אומר להם, רבותיי, תשחררו מהילדים. לא חייבים להיות דבק אחד של השני. לא חייבים כל פעם להיפגש ביחד. עדיף מעט עם מתוק מאשר כל הזמן ומר. הורים לא מבינים את זה, אני מדבר על... אני מבין את הלב של ההורים, יש לי ילדים, אני לא רוצה שיהיו מופרדים. אבל אם אני רואה שקצת יש... משהו לא מסתדר בין שתי הילדים שלי, אז אני אדע קודם כל מי צודק, שנית, עם מי לדבר איך, שלישית, אם יש ביניהם קצרים, אז עדיף שישארו רחוקים, אבל עדיין אוהבים. זה שמדביקים אנשים ביחד וזה לא הולך, זה לא חכם. זה שאתה אוהב את הילדים שלך ביחד, סבבה. אני מבין אותך, אני אבא לילדים. אבל אם יש שתי ילדים או שלושה ילדים או אחד לא מסתדר עם השני, אז תחיה עם זה שהוא קצת שונה מהשני. ועדיף שישארו רחוקים אוהבים מאשר קרובים ומרים. עד שכמעט שונאים. אדם אחרי השיעור הזה שנותן פה עכשיו איתכם צריך לעבוד על זה. שאח זה לא חבר. דם זה לא מים. אם אח שלי מצליח אני צריך לחגוג. אני לא אשכח שאח שלי, הרב חן, הייתי אומר לו, מתחנן לך, תתחיל, יש לך, תעשה. מה אתה צריך? אני אביא לך מצלמות, אני אביא לך דברים, אני אביא לך ציוד. מה שצריך, אתה אח שלי, אני רוצה שתצליח, מה זה? אם תצליח תהיה גדול, אני, זה השמחה שלי, מה זה, זה הגאווה שלי, שאח שלי הוא כזה. אני כל כך שמח על החינוך שקיבלתי. שאני נפצעתי בכדורגל והקריירה שלי נגמרה, היה לי קשה.
ועם מפסעות קרועות, עם, עם, עם זריקות ברגליים. הייתי הולך למשחקים של אחי. שאחי היה שם גול, הייתי... אתה יודע, המגרשים הישנים זה כזה, אתה יודע, זה כזה, הכל מבטון כזה, מדרגות גבוהות כזה, מדרגות ישיבה. הייתי מדלג את המדרגות, 17 מדרגות, עד לרשת, נשק את אחי, נשיקה, אוכל לו את האף, הביא גול, זה אח שלי, אני שמח, מה זה? מה זה, אני פעם אחד, הכוון, אח שלי הביא גול, אמר שהיה באופסייד, עד היום הכוון באופסייד. עד היום הוא הולך עקום, מסכן. מה זה אח שלי, מה זה? מישהו יפגע באח שלי ואני אשתוק? מישהו יפגע באח שלי ואני אשתוק? מי יגן עליו? מי יתמוך בו? זה אחים. לשם צריך לנחת את הילדים, לדעת, אח זה לא חבר, חבר זה חבר. אבל יש אח שהוא גם חבר. וזה אח הכי טוב שיכול להיות לך בחיים. דם זה לא מים. קהל קדוש, תמיד תתפלל לילדים שיהיו כמנשה ואפרים. כשאתם שמים ידיים על, על הראש של הילדים בערב שבת, תכוונו לשמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונק, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל, שאם הקטן קיבל ברכה של גדול והגדול קיבל ברכה של קטן, שזה שקיבל הפוך ישמח בשבילו. אני, אתה יודע, אני מסתכל על זה, אני אומר, בואי נה, אח בנה בית, השני אומר, איך הוא לבנה, נוכל, מה זה, נוכל אחי, מה, איך הוא לבנה, מה, ככה זה אחי? אח שלך בנה בית, אתה צריך לשמוח, לרקוד, לפתוח, לעשות מנגל, להגיד, אח שלי בנה בית, סוף סוף לאח שלי יש בית. רבותיי, מה זה יהודי אמיתי? מה זה יהודי אמיתי? דיברנו על זה עכשיו עם רבי אברהם, המדרש מספר. איפה נבנה בית המקדש? בהר המוריה? למה הוא נבנה בהר המוריה? אתם יודעים כמה ערים יש? כמה ערים יש בארץ ישראל? הרבה ערים יש בארץ ישראל. למה בהר המוריה? מדרש מספר שהיו שתי אחים. היה להם שדה חיטים. איך אחד, אח אחד היה נשוי. אח השני היה רווק. זה שהיה נשוי לו ילדים, זה שהרווק לא הייתה לו אישה, ואמר, זה הרווק על הנשוי, מה לי כל החיטים, מה אני צריך את כל הכמות, שלאח שיש ילדים, אני אלך ואני אעביר לו ואני אזרוק לו לצד שלו, כי אני צריך שליש, שליש הוא צריך שתי שליש, אני מספיק לי רבע, הוא צריך שלושת רבע. ואח השני, נשוי עם ילדים, היה יושב בוכה, מאכיל את הילדים, אוכל איתם סביב שולחן, והיה בוכה, היה אומר, איי, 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 אחי, אחי רווק, אין לו אישה, אין לו אישה, אולי מה לא תהיה פה יותר פרנסה, אולי, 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 אולי איתה, אולי, לא יודע, אולי, אולי, זה אני אתן לו מהחיטים שלי, אני אסתפק לי רבע, ואני אתן לו שלושת רבע. אומר המדרש, נפגשו בלילה שתי אחים, זה בשדה של זה, וזה בשדה של זה, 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 זה זורק לשדה של זה, זה זורק. אמר לו, אחי, מה אתה עושה? אומר לו, וואי, וואי, אחי, סליחה, סליחה. אומר לו, ואתה מה עושה? אומר לו, סליחה, סליחה. אומר לו, מה סליחה? מה אתה זרקת משלך אליי, ואתה? ואתה זרקת, אומר לו, למה אתה זרקת שלך אליי? אומר לו, אני, אתה יודע, אני, אתה רווק, רציתי שיהיה לך יותר כדי שתבנה בית מהר, ויהיה לך הכל יותר, ואז תביא גם אישה, אתה יודע. ואתה למה זרקת? אומר, אתה, יש לך ילדים, לי אין, מה אני צריך? אני צריך כלום, אני צריך רבע, אתה צריך שלושת רבע. זאת נזרוק לך, אומר המדרש הקדוש ברוך הוא חתם שבית המקדש ייבנה בשדה שלהם. למה? מה המכנה המשותף? לא שנתתי לך. המחשבה שחסר לך חסר לי. המחשבה של אח שלי אין לי. מחשבה שאח שלי עכשיו בוכה, אני בוכה. מחשבה שאח שלי עכשיו אין לו, אני רוצה, אני כאילו אין לי, אני צריך לדאוג לו. דע לך. כל ההצלחה של אחים, תראה איך אחד מוצלח דה לך, הוא מוצלח כי יש לו אהבה לאחים שלו. אין לו עין צרה לאחים שלו, הוא לא מקנה. ההפך, הוא מרים, הוא מרומם, הוא משלים, הוא נותן. זה אח מוצלח. זה אח מוצלח. אומר, ותראה איך תקרא את האותיות אח א' ח'. אם תיקח את האותיות א' ח', זה 1 ו-8.
חייך. האחד ושמונה זה חי, זה 18. זה אח. אתה רואה אח שיש לו חיים? זה כי אכפת לו מהאחים שלו. זה אח. יש לך אח, פרגן לו. תרים לו. אתה יודע, לפעמים אני שומע אנשים מדברים, אח שלי הזה, מה זה, זה אח שלי הזה. אני בן אדם לא חכם. הלוואי הייתי חכם. אבל אני לומד. זה מה שלמדתי מרבותיי, זה אם ראית אח מלכלך על אחיו, מלכלך עליו. לא, מלכלך עליו. תרחק ממנו. כי אם על אח שלו הוא מלכלך, הוא גם מלכלך עליך. אם על הדם שלו הוא דורך, מה זה מים? מים זה מה זה מים? לדם יש ערך. אח מלכלך על אח. זה הדור שלנו. לצערי, לצערי אני אומר לכם את זה. לצערי אני אומר לכם את זה. לא ממשהו, חס שלום, לצערי אני אומר לכם את זה. אמא יקרה, אני אומר לך את האמת. באמת, קודם כל תודה רבה על הסבר פנים שקיבלתם אותנו. באמת, קודם כל תודה לאבא פה, לאבא ולאמא. מגיע להם כפיים פה על הבר מצווה שעשו לילד. אני באמת מודה, אני מודה לכם. אני מודה לך על איך שקיבלת אותנו באמת באהבה ענקית וגדולה. אני אומר לך את האמת, אני אומר את זה בכאב לב, אני אומר את זה לא על, אני אומר את זה על מה שחווים אנשים. אני אומר לכם, יש חברים, יש חברים נאמנים מאחים. אני אומר את זה בכאב לב, יש היום חברים, חברי ילדות, אפילו חברים שרק הכרת אותם. הוא אומר לך מה, אני עובד מהבוקר עד הלילה. מה, אני מרוויח את החצי חצי איתי, מה, תחסר לך, מה זה, אין דבר כזה, לך לא יהיה חסר. אני אומר לך, אני מכיר אנשים כאלה. אני מכיר בן אדם, חבר עם בן אדם 30 שנה. הוא אומר לו, לך לא יהיה חסר. תקשיב מה, לך לא יהיה חסר, הוא אומר לו. ואם יהיה חסר לך, אוי ואבוי, זה חסר לי שיהיה חסר לך. חסר לי שיהיה חסר לך, הוא אומר לו. מה פתאום? אין דבר כזה. לא יהיה חסר לך. אני פה עד 120, אני נודר נדר. אתה מבין? שמעתי עכשיו פה שאנשים פה, ילדים אומרים, בנדר, אל תגידו בנדר. אל תשבו בנדר. אל תגידו בנדר, אני נשבע, תגידו בלי נדר. כי אם לא תוכל לקיים את הנדר, אתה נופל בנדרים ושבועות, וזה עבירה חמורה מאוד. באבון נדרים ושבועות, לא מגיעים לגיל שנגזר מיום היוולדו של האדם. נגזר על אדם לחיות 40 שנה, יכול להגיע רק ל-20, למה נדר נדר ולא עמד בו? יכול, תיזהרו, בלי להגיד נדרים. להגיד בלי נדר. והוא שנדבר איתכם עליו, אמר לבחור הזה, בנדר אני אתמוך בך כל החיים. בנדר תומך בך. עם נדר. מה זה, חסר לך? חסר לי. מים, יותר מדם נהיה היום. אתה רואה אנשים היום, דם, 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 דם. אח שלו בוכה, צוחק, מתוסכל. לא מעניין אותו, הוא טוב לו. איך באת לו? אתה רואה את אח שלך נפילה רוחנית, אח שלך נפילה גשמית. אח שלי, אני בסדר, מה הוא? זה, מה זה, מה זה. דם! אתה רואה אדם שהוא לא אדם, מים. מים! חבר! מה, אתה בנפילה? זורק הכל, בא לטפל בך. מה, קשה לך? אני בא, אני מקל עליך. מה, חסר לך? אני משלים לך. על זה אומר הבן איש חי בספר חוקות אנשים. קרובים עזבו, ורחוקים חיבקו. בסוף הדורות הקרובים עוזבים, נוטשים, לא מעריכים כפויי טובה. יותר טוב להם מים מדם. אבל הרחוקים מחבקים. הרחוקים אוהבים, דואגים. מה שהקרובים שצריכים לעשות לא עושים. לצערי הטובים באחים נפגעים תמיד, תזכרו את זה. תזכרו את זה, אני אומר לכם את זה. מניסיון עם הרבה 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 שלום בית בין אחים, הרבה סכסוכים, ירושות. אני ישבתי, המשרד שלי, מה שכותלי המשרד שלי שמעו, מאז שהמשרד הזה קיים, זה סכסוכים בין אחים. כמה דמעות של הורים ראיתי. הייתי אומר לה, בן אלה, את יודעת מי צודק שם בסיפור הזה? יודעת. נו, אז למה את לא משחררת? נו, אני, איזה מסכנים ההורים. מסכנים ההורים. מסכנים ההורים. מסכנה האמא, תרחה כל השבוע להגיע לשבת.
שעתיים יושבים ביחד, שעתיים מתוכם שעה וחצי רבים. איזה מסכנים. איזה מסכנים ההורים האלה. אני אומר להורים האלה, תשחררו, תשחררו, תשחררי. מה צריך את זה? אז עדיף להתגעגע, עדיף קצת מרחק, אבל שקט. עדיף מאשר קרוב וכזה מר ומלחמות ושקט אין. מה לעשות? לפעמים אח צריך לאבד את אח שלו, אפילו שהוא חי, כדי להעריך אותו. בסוף הוא יגלה. שימה לו אח נאמן והוא זרק נאמנות כזו, בסוף הוא יגלה שאף אחד לא נאמן כמו אח שלו. זה הזמן. מה שהזמן מרפא, שום דבר לא מרפא. קחו כל פצע מדמם. תעזוב אותו, תעזוב את הפצע. אני אומר לו, תעזוב את הפצע. תן לו יתייבש, תן לו יתקלף. תן לו, יבריא את עצמו. מה, אתה כל שנייה מגרד אותו. אתה עוד פעם, אתה מגרד אותו, אתה שוב פוצע אותו. אני אומר לו, הרי, שחררו, שחררו, תשחרר. תן לזה להתרפא. כואב. כואב מאוד. אבל זה עבודה. תכניס עצמך לראש, אם אח שלי מצליח, אני מצליח, מה? במיוחד שיש לך אח טוב. יש לי אח, יש לי אח לפני כמה שנים, שנתיים, בא אליי בוכה. הוא אומר לי, מה עשיתי בשבילו? הכל עשיתי בשבילו, רבנו, הכל עשיתי בשבילו. סיפר לי שהוא בחובות 12,000, סגרתי לו ועוד 2,000 שקל מתנה. סיפר לי שקשה לו בבית עם הילדים, כל הזמן עוזר לו. כל הזמן בא, אני רואה את הילדים שלו, נותן להם. כל הזמן אני שומע שאין לו, משלים לו. אז זה נותן לו, פה עוזר לו, חובות סוגר לו. וואלה, פעם אחת מישהו דיבר עליו, כמעט לא דרסתי אותו בבא החצייה, שחקתי אותה לא רואה. מה אני אגיד לך? זה אח שלי, מה זה? מישהו דבר עליו, פרק אותו, מה זה? אני אח שלי. אומר, מה קרה לך? אומר לו, פעם אחת מישהו רק דיבר עליו, דיבר עליו, רבן, דיבר עליו, שחטתי אותו. יש לי לשון חלקלקה. אני, הלשון שלי יותר מסוכן סכין טעם, אני חתכתי אותו, אומר לי רבנו. ככה אומר, אני אח שלי, מה זה אח שלי? מי ידבר עליו? מה זה? היה חסר לו משהו, רצה לזה, שם והכל בשבילו. לא יושב אוכל בלעדיו. אומר לו, ומה? יום הולדת שלי, אומר לו, יום הולדת שלי. יצא עם חברים לאיזה מקום. ואחרי שיצא איתם וסיים איתם, הלך איתם לראות איזה מקום. למה? ולא היה, לא בא לימן שלי. למה לא בא? מה ההסבר שלו היה? הוא אומר, הייתי עם חברים. כפוי טובה. אתה תגיד לי, אח הזה הוא מוצלח? אתה מוצלח? הוא אומר, אני מצליח. הוא אומר, וזה? הוא אומר, אני לא... אמרתי לו, איך הוא יצליח? ראית כפוי טובה מצליח? ראית מי שלא זוכר טוב מצליח? כל התורה זה זיכרון. ערב שבת אתה מקדש, פסח אתה מקדש, כל חג ביהדות זה זיכרון. תפילין, להיזכר. ברכת המזון, זיכרון. כל דבר ביהדות זיכרון. אם אתה שוכח מה שעשיתי לך, אתה לא קיים. אל תשכחו מי שעשה לכם טוב. מהשיעור הזה תצאו עם כמה תובנות. אחד, אל תשכחו אחים טובים. ואם יש אחים פחות טובים, אז תתרחקו טיפה. אבל תכבדו, זה אחים. אם יש השקפות שונות, אל תביאו דעה. אל תביאו דעה. הרב שלי. הרב שלך צודק, הרב שלי טמבל. בסדר, רק אבא ואמא פה, לא נעים. לא, אבל הרב שלי, הרב שלי, הרב. הרב שלך קליפה כמוך. שטוב. לא, הרב שלי אמר לא. לא, בסדר, הרב שלך. אבא ואמא פה, עזוב את הרב שלך. הפכו את שבת לגיהנום. ומי יושב מסכן כפרה? מי יושב מסכן? אבא ואמא שכל השבוע הוציאו 2,000 שקל עוד שבת. מקיא את ה-2,000 האלה, הוציא לו מכל הכיוונים מסכן. יש איזה הבאתי ילדים. אני אומר להורים, תשחררו, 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 תשחררו. אל תעשו עסקים בין אחים. אל תעשו שותפות בין אחים. אל תעשו שותפות, אל תעשו. האח הכי טוב בעולם, יש לו לב. אמרנו תביעה, יש אנשים, יש להם גם לב וגם שכל. יש אחד רק לב, רק שכל, כמו בתפילין. כן, יש אחד, יש לו רק שכל, אין לו לב.
ויש אחד יש לו רק לב ואין לו שכל, ויש אחד יש לו גם לב, ויש אחד שלו גם את זה וגם את זה, אבל לא משנה. כן, אבל אל, מישהו פעם בא, איך קוראים לך רבנו, צדיק? לך, איך קוראים? ניסי, איזה צלם יש לכם פה, איזה אחיזה יש לו במצלמה, השתבח שם עולם. איזה אחיזה. איזה תנועת יד יש לו, השתבח שם עולם. זה לא יד, זה... השתבח שמו, זה רחפן, השתבח שמו לעד. אני ראיתי אותו, ניסי מרחף עם היד, השתבח שמו לעד, זה השתבח שמו לעד. זכיתם, ניסי? רק בדימונה. השתבח שמו, יש לכם פה רב, יש לכם... תמשיך. הוא בטח אומר רק, ראיתם מה אמר, צריך טיפ, צריך תוספת. האמת הוא גם הזכיר לי פה את הרב שלכם, הקדוש פה, הרב נקי. צדיק הרב נקי, צדיק. אני זכיתי לדרוש איתו ביחד ביבנה, ואני רוצה להגיד לכם שהרב נקי הוא באמת צדיק. צדיק. הוא איש מיוחד מאוד, איש אמיתי. אז מה אני אומר, ניסים צדיק שלי, מה אני אומר? אני אומר דבר כזה, באמת. קחו מהשיעור הזה. לעבוד על עצמנו, זה אח שלי. אני צריך שמוח שטוב לו. ואם רע לו, צריך שיהיה רע לי. זה אחים. ואם חס ושלום לאחי רע וטוב לי, מזה שרע לו, אני לא בן אדם. חס ושלום, אם טוב לי ורע לו ואני לא אכפת לי ממנו, אני לא בן אדם. זה בין חברים זה ידוע שזה נכון. בין אחים זה לא היה נכון. אח נהיה אויב לאח. אדם זאב לבן אדם. נהיינו מה, בלי רחמים? אני אומר לכם. קחו את השיעור הזה לכל החיים. זה שיעור שלא דרשתי כמוהו. נטו על העניין של אחים. אני לא אשכח בחיים שלי, שיעור לפני אור יהודה. מי שאומרת לי, הרב, תתיר לי לא להביא ילדים יותר. אמרתי, לא, מה אני אומר? מי אני? מה, אני אלוקים? לא, הרב, אני מבקש ממך, אני רוצה לחסום. לא לתמיד, לא לעקור את ה... לא. לא, אני רוצה לקחת אמצעים כדי שלא יוולד לי עוד ילד. אמרתי לו, למה, כמה יש לך? שתיים, אמרתי, מה שתיים זה כלום. בארבע, חמש, שש, דברי איתי. מה, נהיית לי פה דילול אוכלוסין? מה, נהיית לי, מה, את רוצה למה? מה, לא הבנתי, מה, רופא להפלות? מה, כפר עלייך, מה יש לך? מה, את חפשת מזרק שפיר? מה קרה לך? שתיים, מה זה שתיים? היום יש לי אנשים ארבע כלבים בבית, אתה אומר לי, שתיים? מה? רבי אברהם, דילול. אומרת לי, לא הרב, זה לא הכוונה, אני כרגע לא רוצה יותר. אמרתי, למה, מה? היא מת כזה, למה? אמרה לי הרב, אני, תתיר לי, אמרתי, מה, אני אשלח אותך לרב יוסף בלנרו, דברי איתו. לא, הרב, אתה חייב לשמוע, אתה תבין, רק אותה תבינו, אה זה, מה קרה? היא אומרת, אני אחות הקטנה, יש לי אחות גדולה, נו. אז מה, אמרה, אנחנו להביא ילדים? לא, הרב. אחותי הגדולה התחתנה גם לפניי, בהרבה שנים. ואני כבר עם שתי ילדים. נו, ולאחותי אני ילדי ילד אחד אפילו. ואני, שנולדתי הילד השני, הסתכלתי על אחותי, היא שמחה בשבילי. אבל בכיתי שאין לה מי שלה. אחר כך ראיתי שגם היא בוכה. הרב, אני לא רוצה עוד ילד. אני רוצה לחכות עד שיהיה לה מי שלה. את יכול להתיר לי. איזה אחים, מה? איזה אחיות. אומרת לך, אני יודעת שהיא שמחה שנולדו לי כבר עוד. השנייה נולדה לי. אבל אני גם רואה את העצב שלה שאין לה מי שלה. אני לא מוכן עוד פעם לשמוח שהיא לא תשמח. אני רוצה להמתין. יש דברים כאלה? יש. מי שאחרי השיעור הזה יעבוד על עצמו, אח שלי זה דם שלי. אח שלי זה בטן אמא שלי. אם הוא מצליח, אז הצלחה שלי. ישימי הקדוש ברוך הוא כאפרים מנשה. שאני אהיה כמו אפרים מנשה. אין לי, אבל יש לו יותר ממני, אני שמח. כי אם יש לו, יהיה לי. אם הוא מצליח, אני אצליח. אתה חושב שהוא מצליח וזה לקח מההצלחה שלך, אתה טועה.
תזכור שאתה טועה. איזה תנועות, איזה תנועות. איזה תנועות, אין, הוא מרשים אותי, אין. ניסים, אני אומר לך, אני אומר לך, אנחנו נסגור את הצילומים ב... הוא לוקח יקר. אברהם, אני לא שם, עזוב, אני לא בוגד, אברהם, אתה איתי, אברהם. וואלה, גם לאילת הוא נשאר בדימונה, עזוב אותי. קהל קדוש, דימונה, תודה על הזמנת השיעור. תודה על התמיכה בארגון, על העזרה לארגון, על זה שאתם חלק מהפצת היהדות והתורה בישראל ובכל העולם. אני מודה לכם, לזוג הורים היקר, למשפחה היקרה. איזה כיף להיות בבית כנסת, דווקא בימים כאלה של סגר, ועוד בימים, במקומות, בשעות, שעה 10 בבוקר, דימונה, היה פה שיעור מבחינתי אטומי. מקווה שגם בשבילכם. מקווה שהתחזקנו. אני אקרא פה את השמות שהשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת יוסף בן יוכבד ושלמה סולומון בן... בנימין. ולעילוי נשמת פנינה בת רבקה קמרליקה ולרפואת רבקה בת רחל הצלחת, להצלחתה של מילל בת רבקה. רבותיי, התחלנו דרך אגב אתמול, מי שרוצה בעזרת השם, מי שמכיר אנשים שנפטרו ואין מי שיקרא להם קדיש, זאת אומרת, אתה לא יודע אם הבן שלו יקרא עליו קדיש או לא יקרא עליו קדיש, או אין לו בן ואתה רוצה שיקראו עליו קדיש, אז תתקשר לארגון, אני אתן לכם טלפון, ויקראו עליו קדיש כל השנה, בין עבר חודש חודשיים עד סוף השנה, או בין רק עכשיו כל השנה. ודבר שני, מי שנפטר לו אדם שהוא קרוב אליו, אוהב אותו, מקורב אליו היה, יקר לו, משפחה שלו, ורוצה שכל השיעורים שלנו לשנה הקרובה יוקדשו לעילוי נשמתו, כל שיעור, כל סרטון, כל תקציר, כל מה שקשור לארגון זיכוי הרבים, רוצה שזה יוקדש לו לכל השנה, יתקשר לאותו מספר ויקבל שם פרטים ב-052-977-1033. ייתנו לכם פרטים לגבי שיעורים לכל השנה לעילוי נשמת אדם, אפילו אם עברו כמה שנים, והוא כבר לא איתנו ועברו כמה שנים, אתם רוצים ששנה קדימה השם שלו יהיה בכותרות, תת כותרת, ביוטיוב, בפייסבוק, שכל שיעור ושיעור, מלבד אלה שמזמינים ומקדישים, גם השיעור הזה והתקציר הזה יצא לעילוי נשמת אותו אדם, ולא משנה כבר כמה שנים עברו, לשנה קדימה, ידבר עם רבי אברהם שלנו, ואם אתם מכירים אדם שנפטר ואין מי שיקרא עליו קדיש, אנחנו ניקח אברך, ובעזרת השם ניתן לו, ונעשה מה שצריך שיקרא על האדם הזה קדיש, כי קדיש זה מעלה שאין כדוגמתה. קהל קדוש דימונה, משפחה יקרה, הורים יקרים, חתן הבר מצווה, השם יברך אותך בכל הברכות שבתורה. איזה פפיון כפרה עליך, משהו, משהו. דע לך, הפפיון שלך שבר את ליבי, הוקסמתי. השם יברך אותך מותק, בכל הברכות שבתורה. ויעשה לך ניסים כמו הצלם שלך ניסים. ושתהיה ככה מרחף על גלי התורה, כמו הרחפן ככה שלנו פה. קהל קדוש, היה לי תענוג, תודה רבה על הסושי. אני סושי, בוקר, צהריים, ערב, גם מתוך שינה אני קם לאכול וחוזר לישון. השתבח שמו, לא סתם הגעתי לממדים האלה, כבר היה לכם. כן, אז קהל קדוש, מי שגם רוצה להזמין שיעורי תורה, לכל מקום בארץ, לכל מטרה, התרחבנו, פעם זה היה מסיבת גיוס היינו, ימי הולדת, התרחבנו גם לבר מצווה בבוקר, השתבח שמו לעד. השיעור הבא זה יהיה בחופה של חתן וכלה, השתבח שמו לעד. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033, או 054-556-6028, או 050-63-222-63. קהל קדוש, מי שרוצה דיסקונקי, עם כל השיעורים של החצי שנה האחרונה של הקורונה, יכול ככה בעזרת השם לקבל מרבי אברהם. קהל קדוש, דימונה, היה לי תענוג איתכם. מי שרוצה לקבל את השיעורים האלה שייצאו, כולל זה שייצא אחרי העריכה, ותקצירים מהשיעורים שלנו, שיעורים לייבים בכל הארץ, כל פרט ופרט. מי שרוצה להצטרף לקבלת העדכונים, אני אתן לו עכשיו מספר טלפון, יכניס אותו לזיכרון, ישמור אותו בזיכרון, וישלח הודעה, צרפו אותי,
יצרפו אתכם גם לערוץ הטלגרם, וגם אם יש שיעור באזור שלכם, ברדיוס של 10 דקות, רבע שעה נסיעה, אתם תקבלו את זה גם בוואטסאפ. אז מי שרוצה לקבל את העדכונים, להיות מעודכן איתנו, מספר טלפון, ירשום, יכניס בזיכרון ארגון עמותך בלילות, וישלח הודעה, צרפו אותי. 050-63-222-63. מזל טוב, קושקוש. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.